עכשיו קצת על ההיערכות לחורף. רובנו עסוקים בהכנת הבית, הכנת הרכב, אולי גם רענון של ארון הבגדים. חקלאי הצפון לעומת זאת עמלים במרץ על עניינים אחרים לגמרי. הם מכינים את הפירות שילוו את העונה הגשומה. רן בר מעוז כתבנו עם הצצה ראשונה לפירות העונה. הנה. שעון החורף כבר כאן, הלילות קרירים יותר, ובזמן שאנו מתלבטים אם לשלוף מהארון חולצה עם שרבולים ארוכים, יש מי שמנצל את תחילת הסתיו לעבודה. כשאני רואה את הפקנים מוכנים, זה בשבילי סימן לסוף הקיץ ותחילת החורף. יורד גשם, אנחנו מאושרים, לא יורד גשם, אנחנו סובלים. אנחנו מסתכלים סתם על התאנה באופן טבעי, אז היא מוציאה פגים חדשים. חוץ מתאנים ופקנים בבית הקירור הגדול ביסוד המעלה, המילה שחוזרת שוב ושוב היא רימונים. מי שחסר בבית הקירור הוא הזית הסורי המיתולוגי, שאחרי שנים רבות של גידול, החקלאים הגיעו למסקנה שפשוט לא משתלם לריב איתו. הוא לא הצליח להסתגל לתקופה החדשה שעוברת על החקלאות, כן, של מזיקים, התרבות של מזיקים ומחלות אלים. אני חושב ככה שהזן הסורי ייפלט בסופו של דבר. על שינויי האקלים וההשפעה של הגידולים השונים מלמדים גם בבתי הספר בגליל. צמחים, יש מנגולד, יש סלרי, יש ברוקולי, והם ירוקים, אז כדאי יותר בחורף, כי בחורף יורד יותר גשם והם צריכים הרבה מים. מי שממתינים בקוצר רוח לחורף הם מוכרי הפרחים. מה הטלפון שלך? זני הפרחים הגדלים רק בחורף נתפסים כמרשימים יותר, ואיתם גם מגיעה עלייה בכמות הלקוחות. קלניות, נרקיסים, נוריות, כן, בעיקר זה. זה הזרים שממש ממש הולכים בחורף. בגלל שהחורף הוא כן נותן לנו קצת להתכנס פנימה, אז כן, יש איזושהי עלייה קלה, הייתי אומרת, בעיקר בסופי שבוע. ובחזרה לחקלאים, לקראת החורף מודאגים בעיקר מעלייה חדה במחירי המים, 2.5 שקלים לקוב במקום 1.80 שקל בעבר, והקצבה של 5 קוב מים בלבד לדונם, במקום 8 כבעבר. פעם היינו תלויים רק במזגי האוויר ובכוח העבודה שלנו, ואנחנו נשים בריאים, חקלאי זה גזע. והיום אנחנו תלויים גם בפוליטיקה, גם בדברים שקורים מסביב, ואנשים שלא בדיוק מאורים, ישנם אנשים טובים בממשלה שיכולים ועוזרים, אבל זה לא מספיק, זה עניין של גישה. יש לי מטע מישמיש, גם כן אני חסלתי אותו, גם כן עקב זה שאין לי מספיק מים. ומה הלאה, אם מחסלים אז מה יביאו? מה הלאה, אני אקבץ נדבות, מה יכול להיות? כך או אחרת, אחרי שני חורפים קשים במיוחד, מתפללים כאן בגליל רק לדבר אחד, שהשנה הזאת תהיה טובה, ולמקרה שתהיתם לעצמכם, הם דווקא אופטימיים. חקלאי תמיד אופטימי, אומר לך תמיד, השנה הבאה תהיה שנה עוד יותר טובה. כמו לוטו, חקלאות זה לוטו השנה.